ההתקפה הזאת, עם השלשה הזאת, שנכנסת. רומאו, תלך שם בין הפקעי, איזה סטאר גדול. אין לי ברטולומאו, לוקח לטיול. חוטף עכשיו את הכדור ורץ קדימה, יש לו את צמחון לידו, די ברטולומאו לפאק! יופי של כדור לפריפס, הכדור בתוך הצבע, ובינתיים לא מוצאים זווית מסירה בשבילו, די ברטולומאו לפאק, יאה! 4 שניות לזרוק, די ברטולומאו, משתחרר, זורק שטוח מידה! די ברטולומאו! ברטולומאו לשלוש, ברור, ברור, אבל היה עוד מזרון בציפתי עם הכדור הזה של די ברטולומאו, ייכנס לזה ביש די ברטולומאו, מה אתה עושה?